את חישבת את כל המספרים שהם אמרו, נכון? את לא עשית משהו על דעת עצמך. כפול חלקי זה, את עשית בדיוק מה שהם אמרו, את לא התבלבלת. אוקיי, מעולה. אז תקריא לי בכל רם את המספר שאת מגיעה לנקודה, את אומרת נקודה, ואז את ממשיכה עד הסוף, לאט לאט, שהם יבינו מה את אומרת. ספרה ראשונה, מה הספרה? 5. אחר כך? 2. אחר כך? 3. כן. 9. כן. 3. כן. נקודה. כן. 4. כן. 2. כן. איפה אתם תקועים? בטעות? כן. למה? וזה עושה לכם כיף? לא. אז איפה מחיאות כפיים? אני לא שומע אותך. אתם נראים!